באטרף. הוא באטרף. מה זה קחי את לי, מה זה? קחי את לי. לא, קחי את לי. כן. שלום חמודה. שבי. שלום. מה זה? איזה לי חמודה. כן. מה? אוי, איזה ריח טוב יש לך. אבא, אתה לא יכול לעזוב אותו ככה גם. כועס תהיי אבא. איפה פאפה? יאללה, ביי. ביי. עכשיו איזה קריז הוא חוטף. ביי. ביי, נועם. שלום. ביי. נועם. ביי. טיקי, לה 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 לה. השפן הקטן שלום. השפן הקטן שכח לסגור הדלת. הסתנן המסכן וקיבל נזלת. לה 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 אפצ'י. לה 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 אפצ'י. לה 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 אפצ'י. איך שאני שמה לו מוזיקה, והוא ישר ככה רוקד. אין, הוא מעיף את עצמו, לא מעיף את עצמו, שהוא לא רוצה מה... הוא רוצה אותך עכשיו. אבא. קטו.